בואו נצא מראש, שכולו שיביאו את האוכל, שלא הם יכולים למשוך פחות איזה 5 דקות. טוב, סייעתא דשמיא. עד שמתחילים, אז תדעו לכם שזה לא מקרי, המהר"ל נולד בליל הסדר. וזה גם סיפור בפני עצמו, אבל לא אלאה אתכם. לא, לא שזה מלא, זה חשוב. כבר בלידתו הביא ישועה לעם ישראל, והרב ציודה נולד בערב ליל הסדר, זאת אומרת ביודלת, שזה זמן של הקרבת קורבן פסח. ולא סתם אני אומר את הדברים, כי אני חושב שהדברים האלה הם קשורים, וגדולי ישראל ודאי שכל דבר הוא נוגע להנהגה כללית, ואנשים גדולים זה לא במקרה. אז עכשיו בגלל לא בגלל שזה יותר חשוב, אלא רק בגלל שבמנחאות זכיתי שאיכשהו מנסים לקשור אותי עם הרב ציודה, אז אני אתחיל איתו כמה דברים, ואחר כך אני רוצה לפתוח נושא שהרבה יותר רחב. הנושא הראשון, אני אומר לכם אותו בעל פה, ויכול להיות שכבר שמעתם, אבל אתם יודעים שהרבה גדולי ישראל, דרך אגב, הדברים האלה מופיעים גם ברב ציודה, אבל גם נמצאים בעולת ראייה, בקורבנות, בבוקר, שאומרים, אז שם שמזכירים את הפסח וכו', שזה מזכירים אותו בהגדרה, אז הרב אומר שם שזה שילוב של קורבן יחיד וקורבן ציבור. זה לא נמצא אתכם בדפים, אני רק אומר את זה מאוד בקצרה. אתם יודעים שהגדולים הם קולטים את ההלכות, ומתוך הפרטים הם בונים כלל. אז בואו נראה רק דוגמה, ואחר כך בעזרת השם ששרת אותנו בהרבה הזדמנויות אחרות גם כן. אז כל אחד יודע שקורבן ציבור דוחה שבת, קורבן התמיד הוא קורבן מוסף, קורבן יחיד לא דוחה שבת. נכון? אומרים לבן אדם, תחכה. ואם הייתי שואל אתכם, קורבן פסח הוא קורבן יחיד או קורבן ציבור? אז אתם יודעים כבר שגם וגם, נכון? יפה, אבל בפשטות זה נראה, זה לא קורבן ציבור. קורבן ציבור זה אחד על כל עם ישראל. אלא שפה אנחנו רואים שאמת השילוב הזה, שהוא דוחה שבת, גם דוחה טומאה אם רוב עם ישראל טמא לא עלינו, זה סימן שקורבן פסח הוא קורבן ציבור, ויחד עם זאת הוא יורד עד הפרטים, ולכן איש למשפחותיו, לבית אבותיו וכו'. אז בפסח יש לנו את הפגישה של היחיד והציבור, זו נקודה אחת, נקודה ראשונה שהייתי צריך לומר אותה קודם, אני בטוח שהזכירו אותה בגלל חשיבות הדברים. פסח הוא לא רק חג הראשון במובן הכרונולוגי של השנה, החודש הזה לכם ראש חודשים וזה החג הראשון, אלא הוא באמת החג הכי יסודי, כי ממנו הכל מתפתח. בחרבנו מכל העמים זה בפסח, ונתן לנו תורתו בשבועות, אחר כך סוכות זה כבר מפגש עם החיים, וחזרה בתשובה ובימים נוראים, כל הדברים האלה, וגם כמו שאנחנו מזכירים את זה כל שבת, ברוך השם, בקידוש, זכר ליציאת מצרים. ולכן, פסח הוא הבסיס. טוב, עכשיו ברשותכם, בואו נעבור לדף שחילקתי לכם. תראו, יש שאלה שאני לא יודע אם קוראים, אני חושב שלא, השנה לא ראיתי מישהו בנושאים, לפחות שמישהו דיבר. בכל מקרה, השאלה מופיעה כבר בראשונים, וגם הרבה באחרונים. יש עליה כמה וכמה תשובות, אני ברשותכם אתמקד בחלק. השאלה הבסיסית היא, אתם רואים, נכון, מצא זו שאנו אוכלים על שום מה, כך כתוב בהגדה, שום שלא הספיק לצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה עליהם מלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גאלם, שנאמר יפו את הבצק אשר הוציאו ממצרים, וכולי, ותראו גם יד הפסוקים שמצוטטים מתחת המקור הזה שקראנו אותו עכשיו משום מה, מתוך ההגדה, וישא עבד בצקו טרם יחמץ, כל זה בשמות פרק י"ב, קראנו אתמול פרשת החודש, המשך הפרק זה מה שאנחנו קוראים עכשיו. ואז אני מדלג לפסקה השנייה, וישאו בני ישראל מרמסס, מדלג עוד 3 שורות, ויפו את הבצק שרוצים ממצרים עוגות מצות כי לא חמץ, כי גורשו ממצרים ולא יכלו להתמהמה וגם צדה לא עשו להם. כשאתה קורא את הפסוקים האלה בפשט, וכשאתה קורא את דברי ההגדה, לפי שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, זה היה אתה חושב שהייתה פה איזושהי בעיה טכנית. אם, אני אומר את זה עכשיו כאילו בצורה צינית, אם היה להם איזה מודיעין או איזה עיתונאי ככה שהיה משדר להם אונליין, פרעה יוצא מהבית, הולך לגרש אתכם, עוד מעט הוא בא, כן? אז אולי הם היו עושים לחם? נכון, ככה זה נראה, פשוט מסכנים לא הספיקו, אמרו להם לצאת מהר, אז הם מהר לקחו קמח מים, זרקו לתנור, מסכנים יצא מצות. אז שלום, אתם חייכים, סימן שהבנתם. שהשאלה היא לא רצינית, רק לצורך המחשה אמרתי את זה ככה. אבל השאלה בידיעה, שמצד ימין לא צריך לקרוא את הפסוקים האלה, כי אנחנו יודעים, קראנו אותם אתמול, החודש הזה לכם ראש חודשים,
בעשור לחודש שיקחו לכם איש צל לבית אבות צל הבית, בי"ד שחטו אותו כל קהל עדת ישראל, וככה תאכלו אותו על מצות. אומרים לכלו, כבר שבועיים מראש אומרים להם לאכול קורבן הפסח עם מצות, אז זה לא בעיה שלא הספיקו, נכון? זה כבר היה ידוע מראש. ממילא השאלה הזאת מציקה, כמו שאמרתכם, לכמה וכמה ראשונים, והכיוון, יש כמה כיוונים. אני אומר, הרמב"ן, אני אומר אותו בקצרה, מפני חשיבותו, שהוא אומר שהתורה שנכתבה ברוח הקודש, לכן כבר ידע שככה זה יהיה, לכן מראש נצטוו ככה. יש כיוונים, נקרא לזה, יש פסח מצרים, פסח דורות וכו'. אני ברשותכם רוצה לעבור לדברי המהר"ל. רמב"ן. אבל זה מאוד בקצרה, כדאי לראות בפנים, יש פה מי שרוצה אחר כך, יש לי עוד כמה מקורות, תמצא אפשר לצלם, אבל הלוואי ונספיק את מה שאני מתכנן. אם ברשותכם רוצה להתבונן במהר"ל, שנמצא לכם גם כמדף הראשון משמאל, ואני רוצה להרוויח על הדרך, כמו שאמרתי קודם, זה לא במקרה, המהר"ל עבר הרבה דברים, הוא נחשב כמו ראשון, ודאי שבעולם המחשבה, אתה רואה כמה אחרונים מדייקים בו, אז אתה רואה שיש התייחסות, מה שקרה מאוד תמציתית. היה מקובל גדול, כך הרב כותב, שהיה מקובל, אלא שאומר את דבריו בלשון פילוסופית. ולכן זה נראה כאילו מנסה להסביר לנו בהיגיון, אבל תכף אנחנו נראה שיש פה עוצמות אדירות, הלוואי, כן, שאני אצליח להבין לאן הוא חותר, אבל לפחות כיוון אנחנו נקבל. עכשיו, המהר"ל לא שואל את השאלה, אבל הוא עונה עליה. רק נצטרך להבין אותה. ועוד דע. כי אפשר שיצאו ישראל מן השעבוד, כי אם על ידי הקדוש ברוך הוא בעצמו. ולא מצד המזל, שגם זה אלוקי, אבל מזל אתם יודעים מה זה, הגלגלים, מזלות. ולא בשום צד זולה זה כמו שהתבהר בעזרת השם יתברך. ולפיכך, לא יצאו ישראל במדרגה שיש בזמן, רק במדרגה שאין בזמן. כי כל הדברים נופלים תחת הזמן ונבראים בזמן, זולת השם יתברך שאינו נופל תחת הזמן. סליחה, שכחתי קודם, מרוב שאני לחוץ לגמור. יש פסוק, הפסוקים בספר דברים, כתוב שם שבעת ימים תאכל עליו מצות לחם עוני, כי בחיפזון יצאת ממצרים. התורה לא סתם מציירת לנו, היא לא עיתונאים. כאילו, אגיד שזה יצא מהר. כאילו, אני, מישהו אחר היה עושה את זה יותר לאט, והקדוש ברוך הוא מאוד זריז או משהו כזה. כשהתורה אומרת בחיפזון יצאת ממצרים, המהר"ל תופס מילה, הוא מתמקד בה, הוא מבין שהתורה באה ללמד אותנו, שחיפזון זה תהליך אלוקי. זה מה שעכשיו הולך להסביר לנו. בואו תראו את השורה המודגשת, נחזור למהר"ל. ולכן, אסר על החמץ שהווייתו נעשה בזמן, וציווה על המצה שהווייתה בלא זמן. מה? תכף אנחנו, אני קודם כל אסבר, ניתן הסבר ראשוני, אחר כך אני רוצה שנעבור לאחרוני, כן, להבין אותו יותר. ולפיכך היה חילייתם יציאתם לחירות המצה שאין לה המשך זמן כלל. ואסר להם החמץ שנעשה בזמן. כי ישראל יצאו לחירות במדרגה אלוקית שאין בזמן. ולפיכך נתן הכתוב הסיבה באכילת מצה שלא הספיק בצקת אבותינו להחמיץ, אשר נגלה עליהם מלך מלכי המלכים וגאלם. זכר מלך מלכי המלכים אצל זה. כאילו ביטוי, מה סתם כל האריכות הזאת בגדה, עד שנגלה למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא גאלה, כי לא הספיק את סכם של אבותינו אנחנו עושים. ואור זה, כאשר היו רוצים להכין עצמם אל הדרך לצאת, והתחילו לעסוק בבצק, לא הספיק בצקם להחמיץ שגאולתם הייתה בלא זמן. להודיע כי הגאולה שלהם מדרגה נבדלת לא מצד המזל שהוא גשמי, פועל בזמן. וכך היה גואל אותם הקדוש ברוך הוא בלי המשך זמן כלל כאשר אמרנו. טוב, זה מספיק פה בשביל, מספיק לא הבנו, כן, כדי שאנחנו ננסה כבר קצת להסביר בסייעתא דשמיא. אז קודם כל ברשותכם, אני משתמש במשלים כדי לקרב את הדברים להבנה, ומקווה שכמו שנאמר הרבה פעמים, לא להוזיל את הדברים, אלא באמת לחפש את המדרגות, איך לעלות אליהם. אז אם כן כך, אנחנו בתור בני אדם, וברוך השם, מודים לקדוש ברוך שאנחנו נבראנו בתור בני אדם, זה כבר זכות גדולה. אבל בני אדם הם תמיד חיים בתוך תהליכים. על כל החיים, אין דבר שלא תהליך. סתם, השולחן הזה הוא לא גדל על העצים, נכון? העץ היה, ועשו מעבול עץ, או בכלל עשו ממנו סיבית, ועם הסיבית שמו פורמלקה, והמסגר עשה רגליים, הבנתם. נכון, עד שנוצר משהו.
גם כשאנחנו מתפתחים בחיים, ברוך השם, נולד תינוק ועד שהוא מתפתח, ברוך השם. וגם תהליכים רוחניים. הכל, אנחנו, כל החיים, כל העולם הזה, זה תהליכים. אצל הקדוש ברוך הוא אמר ויהי. נכון, ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. ברוך שאמר והיה עולם. עכשיו, זה לא סתם טכניקה. זה לא, אני חוזר קצת למשפט שאמרנו קודם, שהגאולה וחיפזון, זה לא שתגיד לי כאילו חס ושלום, זה בכלל בושה שאני אגיד את זה, ועוד בהקלטה, כן, שכאילו זה כתב ספורט מדווח שהוא היה, השיא היה עד עכשיו, ובא מישהו שיפר את השיא, כאילו עד עכשיו לעשות לחם לוקח X זמן, ובא קדוש ברוך הוא ועשה את זה מהר, לא, זה משהו אחר לגמרי. עכשיו בוא נחזור רגע למשפט, שננסה להבין אותו. המהות של לחם, נכון, אם אתה שוב נגיד את זה בצורה ציורית, כשהאם המכינה בצק שמרים, או שהולכת לפות חלות, מה היא עושה? מכינה בצק ו... מחכה, שמה אותו בצד, נכון? למה היא לא הופעה מיד? בדיוק, התפח, זה כבר תהליך. תכף נדבר מה קורה בתהליך הזה. אבל אם היא תכניס מיד, יצא למצות. אם היא רוצה שיצא לחם, עוגות, אני לא יודע מה, היא צריכה שהתהליך הביולוגי שקורה, ואני לא יודע להסביר אותו, אתם יודעים יותר טוב ממני, אבל עובר תהליך על הבצק. נכון? וכתוצאה מהתהליך אחר כך נהיה לחם. מצה, אם היינו יכולים, שוב אני אומר, זו אמירה תיאורטית. אנחנו לא יכולים כי אנחנו עושים את המצות ואנחנו בני אדם. אבל לא יצויר שהיינו יכולים לעשות את המצות בשנייה, חצי שנייה. זה היה המצות הכי מהודרות שבעולם, נכון? כי בסדר, אז גם אנחנו אוכלים מצות מהודרות, למרות שזה לוקח שמתפארים, נכון? כל מה שנכנסים למאפיית מצות זה איזה... מאבק מול הזמן, אם אתה מוציא בשלוש וחצי דקות מצא, בכלל זה מעודר. אבל העיקרון עוד פעם לא תחרות של הזמן, אלא המצא, המהות שלה, שלא צריך לעבור עליה תהליכים. אם אינו יכולים לקחת קמח ומים וישר להכניס לתנור ולהוציא, היה מצוין. זאת אומרת, כבר ככה מה שנקרא, בשביל ההתבוננות, הלחם חייב לעבור תהליך כדי שיהיה לחם, המצה לא חייבת לעבור תהליך כדי שיהיה לכם. לכן, לוקח המהר"ל את המילה, תראו מה זה, איזה דייקנות. נכון? כי בחיפזון יצאת ממצרים, שמה אתה צריך לציין שזה היה בחיפזון? מה, בשביל להגיד שזה לקח 10 חודשים או משהו כזה, כאילו 10 המכות, או שבלילה כשאמר להם להגיד שזה הכל היה תהליך אלוקי. נקודה מאוד חשובה, וזה אני כן בטוח שדיברו גם משוגעים אחרים, פחות מותר לי לחשוד הרב גדעון שהזכיר את זה לפניי, אבל אני בטוח עוד אחרי, נכון? אנחנו רוצים להגיד שיציאת מצרים זה גאולה שהקדוש ברוך הוא עשה. זה לא תהליך שמשה רבנו היה בוועד העובדים, והתחיל, אני יודע מה, לעשות שם איזושהי שביתה, והצליח לשבור את פרעה. מה פתאום? משה רבנו בא ואומר, שלח את עמי. בצאתכם ממצרים תעבדו את האלוקים על ההר הזה. אם אינכם שלח את עמי, נוגף מחר, את בנך בחורך, משה רבנו רק מדבר, כי זה מאבק של הרוח מול הכוח, אז אני לא אחזור על כל הדברים, אבל זה כבר דברים שאתם גם יודעים, וגם עוד תעשו הרבה לבד, זאת אומרת, כל הסיפורים היפים, על עבודת פרך, ועל העוצמה של העבדות, שהייתה במצרים, הם דברים מאוד נכונים, אבל לענייננו עכשיו, אני רק מוציא להראות, שזה הכל היה תהליך שהקדוש ברוך הוא עשה. נכון שיש כמה מדרשים, שבזכות זה שלא שינו את שמם ולבושם, נכון, זה זכויות, אבל לא הם עשו את זה. וגם בזכות זה שגילו במסירות נפש ושחטו את הקורבן פסח. יש ברוך שובב. הכל, זה יותר מסובב אפילו משם, אנחנו ניכרנו את זה עכשיו במגילת אסתר, נכון? גם במגילת אסתר, אתה אומר, בא ואומר, הנה, רואים שהקדוש ברוך הוא מסתתר מאחורי הטבע, אבל זה היה כביכול בתהליך טבעי. הנה, זו דוגמה, דווקא אולי בגלל מה שהתכוונת לרמוד, בנס פורים, אסתר עושה ככה, מרדכי עושה ככה, וכל זה שהוא מגלגל, אבל זה כביכול בא דרך אנשים. לא, אני אומר, הזכויות, זה גלגול, כאילו שהקדוש ברוך הוא שייצאו ויגידו. כן, שיהיה משהו, אבל זה ממש, אין לך שום הסבר רגיוני, זה מה שהתכוונתי, לא התכוונתי ללגלג חס שלום ודאי על משה רבנו, כאילו זה לא איזשהו תהליך שאתה בא ואומר, הנה איזה יופי, כן, איך הוא עבד עליו, איך הוא תכמן אותו, משהו כזה, לא, זה בכלל, כל אחד מבין. שזה, קדוש ברוך הוא הביא את זה. זה אפילו יותר מנס, כי אני עוד פעם, זה דוגמה של מהר"ל, אני לא רוצה להאריך בזה, כי אני לא חי את המדרגות האלה. כשהמהר"ל אומר בהתחלה,
שר להם החמץ שהווייתו נעשה בזמן, מצויה למצא שהווייתה בלא זמן, מבחינת המערה זה עוצמה, רק כדי להמחיש לכם לאן הוא מוביל אותנו. אתם בטח מכירים את השאלה, אני לא רוצה להיכנס אליה בכלל, כי היא לא נוגעת לענייננו, אבל אתם בטח מכירים את השאלה על ידיעה ובחירה, אם הקדוש ברוך הוא יודע את הכל, אז איך יש לבן אדם בחירה חופשית? אז נכון, אז מה הרמב״ם אומר? אין ידיעתו כידיעתנו. אנחנו חיים תחת הזמן. אז לכן אנחנו בטוחים שמה שהיה זה כבר כאילו אנחנו חושבים בכל הזמן, הלוגיקה שלנו, עבר, הווה, עתיד. הקדוש ברוך הוא מעל הזמן. אז גם ברמב״ם לא בטוח שהבנו טוב את מה שהוא עונה על השאלה בתשובה. אבל לפחות הבנו שזו סקאלה שהיא אחרת לגמרי ממה שאנשים חושבים. כן. אם אמרנו זה תהליך אלוקי, אמרנו שבדרך כלל הקדוש ברוך הוא אין תהליך. כן. טוב, אז כל, שאלה טובה, אז ככה, אז הגילוי הוא תמיד בא בשלב, מבחינתנו, אתה מספיק מה שלראות, הרב דצל גם דבר זה כמה פעמים, אני חוזר על משפט שאמרתי אותו קודם, הוא מאוד יסודי, הוא אמר, מבחינת הקדוש ברוך הוא אמר וזהו, זה נגמר, עכשיו הגילוי של זה לוקח קצת זמן, כן, ולכן אני אומר, והם האלוקים יהיו אור, אנחנו לא, אין לנו את צילומים, כדי לראות בדיוק כמה זמן לקח, מה זה בכלל היום הראשון, מה זה היום השני. אבל זה לא נמדד בכלל בשעון. נכון, שיש גם תהליך של לימוד אמונה, אבל זה ממש שאני לא רוצה להיכנס, למה עשרת המכות ולא בבת אחת, הוא יכול לעשות גם מכה אחת, הוא יכול ישר להוציא אותה, הרבה דברים אנחנו יכולים לשלוח. כל עניינינו, מה? נס זה כאילו התערבות בתוך הטבע. היצירה של עם ישראל זה בכלל כמו יצירת נשמה, זה לא המדרגות שאנחנו בכלל מבינים. אנחנו אומרים מתי נכנסת נשמה בגוף, אבל מה זה יצירת נשמה? אנחנו לא מבינים, אז יש כאלה אומרים בזיווג, יש כאלה אומרים 40 יום אחרי יצירת הוויד, יש כאלה אומרים בלידה, וכנראה עוד פעם, אצל המקובלים זה מאוד חשוב. דרך אגב, זה לא דרך אגב, אבל זה מאוד יסודי, אבל אני לא רוצה להיכנס, מבחינתי זה עכשיו דרך אגב. כל מי שלומד באגדות, יש המון אגדות שהם פרשנים מקובלים, משפט שאתם בטח תזכרו. נכון, שאם ישראל היו בממתת שערי תומה, ואם היו נשארים עוד קצת, כבר לא היו נגלים. אז השנייה הזאת שכאילו, שקדוש ברוך הוא יתערב באותו רגע כדי להציל אותם בממתת שערי תומה. מה זה אומר לנו? אנחנו לא יודעים מה זה ממתת, לא יודעים מה זה שער ענון. רק אמרתי לצורך המחשה במרכאות, למרות שזה לא מוחשי, שמודרו פה תהליך שהקדוש ברוך הוא זה החליט. עכשיו זה קורה וזהו. עכשיו הגילוי, אנחנו יודעים, סרט המכות וקריאת ים סוף, ואחר כך מתן תורה, ברוך השם זה ממשיך, אבל מבחינת הקדוש ברוך הוא יש פה אמירה. עכשיו בואו, אני רוצה לעבור רגע לשורות המודגשות הנוספות של המהר"ל, וכל דבר, זה סיבה נוספת. נחזור שורה מעל השורה המודגשת, ועוד פרשנו, כי המצא פשוטה, שהרי אין בה שיעור, וכל דבר שהוא פשוט, מבלי שמצטרף אליו דבר, הוא עניין החירות. שהרי המשעובד יש בו צירוף שהוא מצטרף אל אשר הוא אדון לו משעבד בו. טוב, אני לא יודע מספיק להסביר את ההסבר השני. בואו ברשותכם נעבור לדף השני וננסה קצת להבין. ברשותכם, אני רוצה לעבור, אני מקווה שנספיק את שניהם. נתחיל קודם כל עם הרב זצל בצד ימין. תראה, האמת שאני קצת עבד עליכם, כן, אפילו לזרוק את זה. אני אומר ככה, זה לא שהרב מסביר את המהר"ל. כן, הבנתי, אבל כן, בדיוק. אני הקטן, כשלמדתי את המהר"ל, או יותר נכון, קודם ראיתי את הרב, למען הישות, כן, כשלמדתי את הרב, ואחר כך גם זכיתי לראות דברים במהר"ל, ואחרי כמה שנים זכיתי ללמוד עם, אני חושב, לא, זה עוד לפני הרב לימן, לא חשוב, חברות השלמתי איתו פחד יצחק, לראות בפחד יצחק, אז הפחד יצחק, שבעזרת השם נראה, ויש פה גם דברי מוסר, הוא ממש מזכיר את המהר"ל. זה פשוט. אבל זה ברור לי, שהרב זצ"ל ראה מול עיניו את המשפט, שאתה שאלת אותי, מה אומר המהר"ל, נכון? לא ברור. זה הרב כדרכו, הוא לא שואל שאלות. הוא אומר את מה שיש לו ללב, הלוואי עלינו, כן, הלב שלו, וגם יש לו שפה ככה קצת גבוהה, שלפעמים אנחנו מתקשים להבין אותה. אבל דווקא פה המאמר עצמו הוא לא קשה. זאת אומרת, אולי פה ושם אני אגיד את זה קצת במילים יותר פשוטות. המאמר הוא לא קשה, וזה ברור שהוא מתכוון לסגנון הזה שהמהר"ל מדבר עליו. וגם כן, זה לא בדיוק תשובה, למרות שממש רואים ככה, הסוף של המאמר, אם נספיק אותו, תראו שהוא לפחות
מה שנקרא, זה ברור שהוא הציקה לו השאלה ש... ששאלנו אותה בהתחלה. טוב, ההתחלה היא מן הצהרה, הצהרה מאוד חשובה וידועה, ואני לא נתעכב עליה הרבה. נצח ישראל לא ישקר. כן, זה מאמר שנקרא מצע זו, מופיע במאמרי ראייה. אתם יודעים שמאמרי ראייה זה דברים שהרב כתב לעיתונות של אותה תקופה. כן, שעזרת השם שנזכה. טוב, האמת הוא הנצח, אין תמורה באמת ואין עבר בנצח. זה גם כן קשור למשהו שהוא מעל הזמן. אבל זה לא כתוב פה מפורש, אז אני לא רוצה סתם לתלות דבר בדבר. לעד ולעולם, קיים אורות הנצח, ועם עולם אשר נטעו יוצרו, כולו זר האמת, הנצח הוא גורלו, וגם עברו קיים הוא לנצח. טוב, זה, בוא נאמר, זה גם דברים קצת גבוהים, אבל אפשר מה שנקרא להבין לאן הרב חותר, שעם ישראל הוא עם נצחי. תכף תראו למה הוא אומר את ההקדמה הזאת, עוד לפני שהוא הולך להסביר מצא זו. עכשיו יש פה תיאור מעשי מאוד יפה, תראו איזה מילים יפות. מגרגרי אבקי הזנה, מה זה? קמח או סולת, והתאחדם על ידי זילוף המים לתוכם יבוא הבצק. זה החומר שריובה באש והיה ללחם, היסוד המזין, הממשיך את חיי האדם בצורתם המפותחת. כך היה מצב ישראל ביותו בלוע בעבדות מצרים, באין תורה, באפס נשמת חיים שיש בה לשד, לאחד על ידות גרגירי הנפשות המפורדות, לעשות כולו מוצק אחד בעל כוח, ליתן חיים ותנועה לגוי עומד לנס עמים. העתיד לא רק לחיות את עצמו לעולמים, אלא גם ליתן חיי עולם לכל האנושיות כולה במשך הדורות, מאחר להתקלל באחרית הימים. טוב, מקווה שרב יסלח לי לשנייה, נכון, כולנו היינו במסיבות יום הולדת, ולפעמים שמים לך בתוך קמח איזה סוכריה, נכון? ואומרים, כן, מי הראשון שהגיע לסוכריה, ואתה עושה פו, והכל אף, נכון? בעצם קמח הוא מורכב ממיליוני גרגירים שאין להם יכולת עמידה בפני עצמם. רוח קטנה כבר מעיפה אותם. תוסיף מים לקמח, מה יוצא? עיסה, נכון? אז הרב פה, זה רק אמרתי את זה במילים שלי, מה שרב אומר, עם ישראל לפני שהתחיל היציאת מצרים, גרגירים מפורדים. כל אחד בפני עצמו, אתה יכול לעשות פו ולהעיף אותם. עכשיו הקדוש ברוך הוא מתחיל להשרות שכינה על עם ישראל, מביא, מה שנקרא, הולך להביא להם תורה. התורה זה המים, כמו שהוא אמר בהמשך. המים לוקחים את כל המיליונים האלה, ופתאום הופכים אותם לדבר גבוש, מה שנקרא, מוצק גבוש אחד. זה מה שנקרא מגבש אותו. התורה מגבשת את עם ישראל. זה מה שהוא אמר פה בסוף. אלא גם ניתן, טוב, לא צריך לחזור על זה, נכון? המשל הוא פשוט. רק לפני, כדי לא לעצור בהמשך, נו בסדר, אז עשינו קמח, בסדר, עשינו בצק. אבל עכשיו, כאילו, מבחינה מעשית, אז אתה יכול עכשיו להתחיל להתלבט, אז מה נעשה איתו עכשיו? מצה או לחם, נכון? יש לך כבר, הפכנו להיות עיסה אחת, כן. עכשיו הרב ממשיך, וכל חיים הדברים זה הוצק ביסודו באותה שעה נצחית הגדולה, בשעה שנגלה על אבותינו מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא גאלם. שטף החיים העליונים, ממי הבריכה העליונה, שהופיע מגילוי שכינה, שראין האנושות כולה, יודעת להמשיל לו דוגמה, איחד בפעם אחת את הגרגירים הגביעתיים והנפשיים, זאת אומרת, זה היה הגופות, והפכם למוצג גבוש אחד, לעשות ממנו את העם היחידי, שהוא מקור מחיית העולם לדי עד. עכשיו, ובצקם של אבותינו, זה כבר אנחנו עוברים יותר כאילו לתכלס, עד כאן זה היה הקדמה, למרות שהיא מאוד יפה וחשובה בפני עצמה. ובצקם של אבותינו לא יכול היה להשתנות מצביונו, כי לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה למלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא גאלם. והגאולה בלבת אישה, כוונה חום של האש, העמידה את בצק את העם בצביונו הנצחי ורוממתו, מעל לכל שינויים ותמורות. הננו שומרים את חוקת החג הקדוש, חג המצות לדורותינו ורשמי הגאולה של שעת הנצח חוזרים ומופיעים עלינו בכל זוהרם בליל התקדש חג וממשיכים את זיוון בכל משך ימי החג הגדול והקדוש חג חירות עולמים אשר לעם עולמים. טוב, אני רוצה פה רגע כי קראתי יותר מדי, אני כבר מתחיל להזדרז. הרב בא לענות פה על השאלה, בסדר, אז יש בצק, אבל אתם יודעים מה יכול להיות עכשיו אם בצק אתה לא הופר אותו מיד, יכול להתחיל תהליכים, ואמרנו שמצא מה בא לבטא דווקא, מה? חוסר תהליכים. עכשיו הרב דווקא לוקח מהמערב בחינה אחרת.
הרב אומר, אני רוצה לבטא את הנצחיות. אני רוצה להראות זה אחד הדברים. זה לא רק שהקדוש ברוך הוא עושה מהר ואנחנו לא, אלא מה שבני אדם עושים, אתם יודעים, הכל מתבלה. יש עייפות החומר. אצל הקדוש ברוך הוא, זה הכוונה שכשהקדוש ברוך הוא עושה משהו, זה נצחי. לכן אנחנו רוצים לבטא דרך המצא. הרב מוביל אותנו. אז הרב רוצה, אבל לא רק מצד זה שהיא תכף תגיד באמת את המילים האלה. שהמצא היא מבטאת את הנצחיות, הכוונה היא שברגע שאתה מכניס אותה לתנור, אז כבר התהליכים לא פועלים עליה. מה? שאתה מכניס את הבצק לתנור, הוא נאפה, אחר כך תשים גם, כאילו אני לא רוצה לצורות, תיקח שמרים, שים אותם על המצא. לא קורה שום דבר. נכון, גם אם תשאיר את זה עכשיו 10 שעות, 10 חודשים, אני לא יודע מה. כן? לא יפעל אליה כלום. וחיתוני לא כרגע. בדיוק. המצא כבר נקבע מעמדה. ברגע שהכנסת לתנור, זה הכוונה, הגאולה בלבת אישה, האש כבר קיבעה את המצב של האישה הזאת, והיא קיבעה אותה בתור מצה. אני מיד אקרא עוד כמה פסוקים שהם מאוד חשובים, לא פסוקים, כמה משפטים, אבל כיוון שכבר אני לא רוצה לעצור את הרצף, אז אני אומר ככה. כל אחד יודע, כמו שאמרת, שאם אני יוצא לדרך ארוכה, אני אקח מצות. נכון? כי המצות הן מחזיקות מעמד, לעומת זאת הלחם הוא או מתייבש או מתאפש. נכון? יותר נוח לאכול, אבל יש לו גם את החסרונות שלו. אבל כל זה לא מעניין אותו נראה, הרב לא יד אסטרונום. כן? הרב רק בא להגיד לנו, אני רוצה לבטא לכם תרבות. עם ישראל הוא קיבל נשמה כזאת שהיא לא משתנה. נשמה נצחית. ויכול לעבור עליה, כמה שתנסו, זה מה שהוא עכשיו יגיד לנו, כמה שתנסו לשנות את נשמת עם ישראל, לא תצליחו. לעומת זאת, כל התהליכים התרבותיים שעם ישראל עובר, עם ישראל וכל העולם, זה הכל זה חמץ. בואו נקרא, במקום שאני אגיד לכם, תראו, וידעו כל אלה, שרליבם הראל, וישמון האלה שרוזנם התאומה, כי משמרת המצות, יונקתי את חילה לדורות מאותה המשמרת הנצחית של שעת הנצח של הופעת הגאולה, שלא הספיק בציקם של אבותינו להחמיץ, ובכוח זה גם בציקם של בנינו להחמיץ לעולמים. תראו איזה תיאור ספרותי עכשיו של הרב. שב לכם תחי תפל, כאילו מנסים סתם כל הזמן, המתאמצים להחמיץ נפשות, שנעשו מאותו הבצק הנצחי אשר לא הספיק להחמיץ. זה בנים אחריו פה עושה פה משחק מילים. מנסים להחמיץ נפשות, לגרום שיהיו חמוצות, תכף נגיד את זה יותר בפחד יצחק, שנעשו מאותו בצק הנצחי שלא הספיק להחמיץ, כל תרבות האדם, לחם, החול, חמצו, התמורות מושלות עליו, וצביונותיו משתנים על ידי גלגלי הזמנים, לא כן נצח ישראל שלא ישקר ולא ינחם, הולכו במסילתו הישרה על אף מנדב, וכל מטילי ארץ השעור בעיסתו הצחה, עמידה נצחית אשר לא הספיקה, ולעולם לא תספיק להחמיץ. בואו נקרא מהר עד הסוף, אז אני אסביר לכם קצת. זכרו נא זאת דור בנינו בגולה, וקל וחומר בארץ, וכל הזמנים והעיתים, וקל וחומר בעת הרת עולם זו, בעת שאדם של צלצלי הנצח, הבאים מכל גאולת העולמים, באים עלינו מתוך שטף של איסורים ומחורבים נוראים, זכרו והתאוששו, שימרו שמרתם את המצות, שימרו משמרת ליל שימורים, ודעו, כי גם אם תעלה מחשבת תפל, לשנות את בצקם של אבותינו, מקף, שהיא בצקם של בנינו, בני בנינו לעד, לא יועילו כל מעשיכם, כי לא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ, ולעד לא תחמיץ עיסתנו הכללית, אך תעמוד ברוחה וטעמה מלאה רעננות, וחמץ אתך מארץ מצרים הרי נפלאות, גדלו נא אור נשמתכם העזיזה, אכינו לב לקבל את הרושם האדיר של מצה זו שאנו אוכלים, על שום מה? על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ עד שהגנה עליהם מלך מנחם הקדוש ברוך הוא ועל העם. זאת אומרת ככה, בואו ננסה להסביר בקצרה את הנקודה שהרב אמר פה, עם כל התיאורים היפים. נכון, אמרתי, אתה מכניס את הבצק לתנור, אז זה לא תיאור טכני. בא להגיד, נשמת עם ישראל היא כבר נשמה קבועה. כל התרבויות שמנסים כל הדורות לקלקל אותנו ולהשפיע עלינו, אומר הרב, זה לא ייגע בעומק הנשמה, אני רק ברשותכם, חורג ועוד דוגמה אחת, כדי להמחיש קצת. אתם יודעים, אתם יותר גדלתם כבר בדור שהמעצמה הרוסית כבר ברוך השם מאחורינו. לא לגמרי, אבל זה. אבל לפני 50, 60, 70, 80 שנה,
היה נראה כאילו מה זה רוסיה, כן, הולכת לכבוש את כל העולם. ואתם יודעים, הרבה פסקאות באורות, מי שיודע ללמוד אותם לעומק, הרב כותב פסקאות נגד כל מיני תיאוריות. אז אמר לי ידידי הרב ישעיהו דורון, ששאלו את הרב, למה אתה לא כותב משהו נגד הקומוניזם? הוא אמר, לא צריך, זה ייגמר לבד. זה הוא אמר כשהם היו בשיא. עכשיו, למה אני רוצה לומר לכם את זה? יש כל מיני אופנות כאלה בעולם, תרבויות, ובא הרב אומר, אל תדאגו. וכמובן אנחנו צריכים להילחם, שלא נעבור תקופות קשות. אבל הוא אומר, תדעו לכם, נשמת עם ישראל היא קבועה וקיימת, נכון? אנחנו אומרים את זה הרבה פעמים. הנשמה התאורה היא זה לא רק הנשמה הפרטית, זה גם הנשמה הלאומית. לכן כל פעם קמים תחי תפה, זאת אומרת, מנסים לשים טיח על הנשמה, אבל זה הכל חיצוני. כל תרבות החול, לחם, כן? זה התמורות מושלות עליו, נכון? הוא לא מחזיק מעמד, משתנה. לא להתפעל מזה, הוא יותר מנופח. אבל הוא לא מחזיק מעמד. ומה אנחנו רוצים לבטא פה, כמו שהרב פתח בכותרת, נצח ישראל לא ישקר. לכן יש פה איזו בחינה שהרב לוקח מתוך המערל, והוא מנסה להגיד פה בסוף, הרי לכל איך זה קשור להגדה. לפי שלא הספיק מצקם של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה להם מלך מלכה מהקדוש ברוך הוא, כן, כי נגלה להם הקדוש ברוך הוא, ולכן הוא קבע כבר את נשמתם, ולכן שום דבר כבר לא יזיז אותם. לכן המצב זה לא טכני, שרק לא הספיקו. ככה מראש היה קבוע שזה תהליך אלוקי. זה הכוונה שלא הספיק מצקם להחמיץ. טוב, עכשיו ברשותכם, אני מקווה שהסברתי את הרב מספיק טוב, ושהרב, כן. כשדיברת על התחלה על הזמן, אני אחר כאילו, אני אמצא לעניין הזה, אז אני חושב שכאילו המצע, זה כאילו שיש, שאין תהליך. כן. כשעולם הנפואה כתוב, כשקוראים לדעת, זה כתוב, הרוגות מנצות כאילו חמץ. כן. זה הרוגות מנצות. שמה זה, לא, קודם כל זה לא הוגות שמה שאנחנו קוראים להם. מה, לא, אז תדגיש יותר, מה מפריע לך בפסוק, זאת אומרת, מה קשה לך? לא הבנתי, המילה הוא. אה. כאילו אני ברור שבשכל הזה, אתה חושב שהוגות כאילו זה הוגה. טוב, אז זה לא, אתה צודק בשאלה, אבל אני חושב שאני משתדל לכוון אמיתה של תורה, אני חושב שזה רק בגלל המושגים שלנו. זה לא, אתה רואה מפשט הפסוקים וגם אחר כך מהגדה, זה עפו אותם, זה הדגש. טוב, עכשיו ברשותכם, בואו ננסה לתפוס עוד משהו. עכשיו זה גם במרכאות, אולי כל הדברים של הרב זה היה כאילו כלליים, עכשיו גם הדברים של הרב אוטנר, שדרך אגב הוא, כך אומרים בשמו, שהוא אומר שהוא זכה כמה חודשים להיות עם הרב בוולוז'ין, כן, הוא אומר שהוא קיבל ממנו הרבה. אז בכל אופן הרב אוטנר, בוא נתחיל את ההתחלה ונראה איזה דבר מוסר אנחנו מרוויחים פה לעומק. מידת הזריזות נתבעתי מכל עובד השם בכל עניין עבודתו. ומכל מקום, משמאל, ומכל מקום מצינו שייכות פרטית למידת הזריזות עם עבודת חג הפסח, ושמרתם את המצות מכאן, שאין מחמיצין את המצוות, נכון? אז זה משפט ידוע, מופיע בהרבה ספרי מוסר, אל תקריאו שמרתם את המצות, אלא את המצוות, מצווה הבאה לידך אל תחמיצנה. נכון? עכשיו, בפשטות, הייתי משתף אתכם יותר, אבל אין זמן, סלחו לי. זה בהבנה הפשוטה, לפחות ככה אני חייתי הרבה שנים, בהבנה כזאת, כמו שאומרים, אל תאמר לך שפנה שני, שמה לא תפנה. הרבה פעמים אנחנו אומרים אחר כך, בסוף אנחנו לא עושים, כל אחד מכיר את זה יותר מדי טוב, אז כביכול, מצווה הבא לידך, אל תחמיצן, אז אומרת, כאילו, אל תפספס את השעה, אולי אחר כך לא תעשה. אבל תראו איך הרב אוטנר לוקח אותנו. מתוך דקדוק הדברים, אנו למדים חידוש גדול בתוכנה של מידת הזריזות. כי חיסרון הזריזות בעבודת השם וקיום מצוות אין פירושו שיש כאן היעדר המעלה של זריזות, אלא שיש כאן קלקול חיובי המפסיד את שלמות צורתה של מעשה המצווה. שהישו חכמים קיום מצווה מבלי זריזות לעיסה מחומצת בפסח, ובוודאי שהמחמץ עיסה בפסח אין סוף עניינו שהוא שולל מהעיסה את פער המצה, אלא שהוא מדביק אל העיסה איזה קניקר וקלקול מסוים. וכנראה שמאור עינינו המעלה לרגיש בחידוש זה, כי הוסיף על עניין של מצווה, אבל היא התחלת תחמיציינה, כי על ידי השיהוי זמן, אתם שומעים את המערל, על ידי השיהוי זמן הוא מראה שהמצווה הוא דבר הנופל תחת הזמן, ועל ידי זה הוא פוגם את המצווה, והיינו כמבואר לאל, כי שיהוי זמן בעבודת השם איננו מסוג של היעדר מעלה,
אלא שעל ידי זה הוא מדביק פגם למעשה המצווה, וזה נעשה על ידי שמראה שהמצווה הוא תחת הזמן. שימו לב, יש פה דבר מאוד מאוד יסודי, וגם קל להסביר אותו, אני עושה את זה מהר ברשותכם. אתה יכול לדמיין שאם אדם מאחר לסדר, אז הוא לא יעמוד בהספק שהוא קבע היום. בוא נאמר, הוא רצה ללמוד דף, והספיק עכשיו עמוד. אז יפסיד, אבל דף אחד הוא למד, נכון? עמוד אחד הוא למד. אדם רץ מאוחר לשוק ארבעת המינים, לא מצא לולב מודר, או מצא משהו פחות טוב, אבל הוא מצא. במצא, אם אתה משתהה בעשיית המצא, אתה לא רואה שהפסדת את המצא כשראה אלא מה עשית? חמץ, ראינו? בא לי ראה, בא לי מצא, קרה את כל הדברים האלה, תראו מה זה. זאת אומרת, נוצר פה משהו שלילי, לא שהפסדת את החיובי, זה המילים פה שהוא אמר. אתה יכול להגיד, לפעמים אתה לא מספיק, אז לא עשית. לא יצרת משהו שלילי, אבל בפסח, כשאנחנו אומרים, ושמרתם את המצות, לאלו תיזהר. אם אתה לא תהיה זריז, יהיה לך פה משהו חמץ, איזה איסור דאורייתא נורא. ממילא, עכשיו תראו איך הוא לוקח את זה. וברשותכם, אני אומר את זה ככה, לישר אני אעבור לדוגמה, לצערי הרב, יותר מדי אקטואלית, למרות שלא הייתי אצל אף אחד מכם בבית, ותסלחו לי, אני לא מדבר על כולם. הרבה פעמים, האמא אומרת, לך תשפוך את הזבל. נכון, מה התשובה? עוד מעט. בסדר, סימן שאני כיוונתי לאמיתה של תורה. אז עדיין, עכשיו, בינינו, לפעמים באמת יש לך סיבה, אבל בינינו, האמא אומרת לך עוד פעם, ואז אתה גם אומר עוד מעט, ואז היא הולכת לבד עם הסכין, ואז אתה מתחיל לרוץ וכו'. לענייננו, אז למה היא הלכה לבד? היא אומרת, שמע, אני רציתי קצת עזרה וכו'. ואני רואה שאתה אומר עוד מעט, סימן שאין לך חשב. ובדרך כלל היא צודקת. זאת אומרת, עכשיו, שמה סיפרתי את הסיפור הזה? כשאדם לא מזדרז בקיום המצוות, זה מראה שהוא עושה את זה בלי חשב. זה מה שהוא אומר. עכשיו, זו מדרגה מאוד גבוהה. כשאדם, בואו נקרא בערב, כי לפחות שנסביר את המערל, פסקה ואב, זה לא הדברים משם אותרו. ולמדים אנו, בואו נקרא את זה בפנים. ולמדים אנו דבר זה מחיפזון דיציאת מצרים, שבוודאי אין עניינו, בא לומר שהמאורה לא ערך הרבה. כדי הסבר לנו מאוד עניינו המערל, שמכיוון שיציאת מצרים היא הבראשית של נצח ישראל, דהיינו ההתאבות של כנסת ישראל שהיא בריאה למעלה מן הזמן, לאחר הוא צריכה יציאת מצרים להיות נמשכת מלמעלה מן הזמן. ואלו שיציאת מצרים הייתה בחיפזון, אתם רואים, זה בדיוק המערד שראינו, רק איך הוא לוקח את זה עכשיו, אל המוסר של קיום המצוות, דהיינו, עכשיו בואו, תראו, הכל דברים אלה כתובים פה, רק ברשותכם אני אומר את זה במילים שלי, מקווה שהמערד יסלח לי. אנחנו, כל הזמן אנחנו רגילים לומר, עייפות, כבדות וכו', זה הכל החומר, זה הצד הגופני שלנו. מצד הנשמה, היא חושבת מהר, היא רוצה לעשות הכל מהר. ככל שאדם יותר נשמתי, הוא עושה את הדברים יותר בזריזות. לכן כשאדם עושה מצווה לא בזריזות, זה לא רק שאולי הוא לא יספיק, אלא גם כשהוא יעשה אותה, היא כבר חמוצה. נכון, לפעמים אתה טועם את החלב, חמוץ או לא חמוץ, אפשר לעשות את הקפה או לא, זה עדיינו, זה משהו מתחיל להיות כבר מסוכן, אתה מתחיל לבדוק אם זה בסדר או לא. זאת אומרת, יכול להיות שבסוף אתה תעשה את המצווה, אז בדיוק זה גם סיפרתי את הסיפור עם האמא. גם עכשיו שאתה רוצה, כבר לא רוצה. כי זה, אני לא רוצה שתעשה לי טובות. מבינה, כאילו, אם אין לך חשק, אז אל תעשה. נכנות אנשים מלומדה. למשל. לכן לפעמים אנשים ככה פתאום, האיום, אני לא יודע מה זה, פתאום הם כן עושים, ואז הם, כאילו, הקדוש ברוך הוא מסתכל לו מלמעלה, אומר, עכשיו אני כבר לא רוצה. זה תמיד טוב לעשות, כן? שלא תבינו ממני, כאילו, אבל בואו נגיד בצורה חיובית, מצווה הבאה התחלת תחמיצנה, כי אם אתה לא תזדרז, זה כבר מבטא שהיחס הוא לא מספיק רוחני. ולכן, הדברים האלה מאוד מאוד יסודיים, כל זה נובע מתוך מה שנקרא, מתוך המצא. כי המצא מבטא זריזות, והזריזות מבטא שזה מעל הזמן, כי מעל הזמן זה מבטא תהליך אלוקי. ולכן, כשאנחנו רוצים לעשות מצוות, ולא במקרה העניין של זריזות במצוות, נובע מתוך העניין של המצא, כי מתוך זה אתה מגיע עכשיו לעניין, שאתה צריך להוציא את הנשמה מהכוח אל הפועל. ולכן מצווה הבא לידך אל תחמיצנה, זה מה שנקרא לצאת מהמגבלות שלנו עם הכבדות והרצון לדחות כל דבר. זה כאילו משל לעייפות הזה? כן, זאת אומרת מעל הזמן זה בלי עייפות, זאת אומרת זה זריזות נשמתית. והזמן זה התהליכים שדיברנו עליהם בהתחלה, בתור בני אדם, כל דבר, למה הרי אנחנו, גם כשאנחנו רוצים משהו עוד מעט, אחר כך, נכון,
וכולי, לא רוצה עכשיו להאריך בדוגמאות, אנחנו מכירים אותם יותר מדי טוב. כמו שאומרים שטוב לבן אדם הוא לא רוצה שיגמר, הכוונה הוא לא רוצה שהזמן יגביל אותו. למשל, אבל יש פה גם איזה עניין של זריזות, אדם גדול. הוא מגיע שער לעניין, לכן אני אומר פה לסיכום הדברים, זכין אני חושב לשאול את השאלה, ואנחנו מבינים שמצא זו על שום מה, שום שלא הספיק מציקן של אבותינו להחמיץ, עד שנגלה למלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא גאלם, כדי להראות שזה הכל תהליך אלוקי, שבא מעל הזמן, מעל הזמן זה מבטא גם את הנצחיות, וגם את המקור שהוא יותר רוחני. טוב, ידח זיל גמור, עזרת השם.